הכנה לשינה. הרבש, מאמר 38, 1990. מהו כוס של ברכה צריך להיות מלא בעבודה? בזמן שאדם יכול ללכת בעיניים עצומות למעלה מהדעת ולהאמין באמונת חכמים וללכת עד הסוף, זה נקרא עיבור, שאין לו פה. ועיבור פירושו קומת מלכות, שהוא הקטנות היותר מצומצם באפשרות, נקראת בשם עיבור, שהוא מלשון עברה ודינים. בסוד הכתוב, ויתעבר השם בי למענכם. ויש לפרש את עניין עברה ודינים, היות זה שהאדם צריך ללכת בעיניים עצומות למעלה מהדעת, הגוף מתנגד לעבודה זו. לכן זה שהאדם צריך תמיד להתגבר, זה נקרא עברה וזעם וצרה, היות שזוהי עבודה קשה, ללכת תמיד בהתגברות, להתבטל להעליון, שהעליון יעשה ממנו מה שהעליון רוצה. וזה נקרא עיבור, שהוא קטנות היותר מצומצם באפשרות.